היום כבר לא צריך לנסוע רחוק, או לשלם הרבה כדי ליהנות ממה שיש לחיים להציע. אז תכירו את החברים החדשים שלכם. פרנדס, רשת מועדוני התרבות מבית ההסתדרות, מביאה לכם ציונות תרבותית איכותית במגוון עולמות, מקריית שמונה ועד אילת. הופעות חיות, סטנדאפ, הצגות תיאטרון, הרצאות וסרטים. כל זה במחירים מסובסדים והכי משתלמים לכולם. לא מאמינים? תבדקו אותם. אז כדי להיות מעודכנים במופעים הקרובים אליכם, חפשו בגוגל פרנדס ההסתדרות. כנסו לאתר, עקבו אחרינו ברשתות, הצטרפו לקהילות הוואטסאפ שלנו ברחבי הארץ, ופשוט תתחילו ליהנות. פרנדס, כי הגיע הזמן להפסיק להיות פראיירים. מחכים לכם באולמות. צחי אליהו עם מתוך השבר, מבית אול אין, הבית של הפודקאסטים. שלום צדי צרפתי. שלום, שלום צחי. איזו זכות שאתה כאן, קודם כל. אני יודע שאתה איש צנוע, אז אני אתאפק מראש. תודה רבה. שלא להגיד הרבה מחמאות. לא צריך. אבל תשמע, בגיל 12 כבר עלית על הבמה. נכון. אפשר להגיד ש... לא, אין, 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 אין רגע בבידור שצדי צרפתי לא נגע בו. כן, כמעט בהכל. כמעט בהכל. כמעט בהכל. אז זו זכות גדולה עבורי שאתה כאן. תודה. בתור ילד אני יכול להגיד לך שראיתי כל כך הרבה דברים שביימת ושעשית. אני זוכר שכשהייתי בגיל 18 ברדיו ובאתי לראות את האירוויזיון שהיה אז בארץ, כן. ואת הנאמבר המדהים של דנה אינטרנשיונל, של פרי. של נאמבר באמת מדהים, שצולם... עד היום אני גאה בו. בצדק, בצדק. אז ברוך הבא למתוך השבר. דיברנו רגע לפני שהתחלנו את ההקלטה, על זה שבאמת החיים של כולנו מלאים בשברים. נכון. איך זה בשבילך לדבר על שברים, לגעת בפיסות מהחיים שלך? את האמת, דווקא בגילי, במרום גילי, עם השנים אני מנסה לברוח, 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 כיוון שזה, כיוון שאתה יודע, הקשיים ליוו אותי המון המון שנים, המון המון שנים. אבל אני נהג מונית נסע איתי עכשיו, ואמר לי בדיוק, איך אתה בגילך מרגיע? אמרתי, 20 שנה האחרונות הן נפלאות. דווקא הגיל, עושה כמו שהגעת להשלמה, אתה רואה את הכל בפרופורציה, אתה רואה את הילדות, אתה רואה את הקשיים בעבודה, אתה רואה את הקשיים עם עצמי, עם הזהות שלי, עם כל הדברים האלה, זה מאוד מאוד קשה. היה קשה. אבל בסך הכל במבט אחורה, אני אומר, לא נורא. שרדתי את הכל, התמודדתי עם הכל, ככה צריך, והכל בסדר. כן, ואני חושב שאתה גם נותן הרבה השראה. יצא לי לדבר עם חבורת, סיפרתי לך שאני בוחן ללהקות צבאיות. כן. אמרת לי... כן, אמרתי, אני לא מקנה בך. לא, זה קשה בגלל שזה... אני פגשתי את מומי לוי, היה איזה מפגש יואב צפיר, ארגן בבית שלו, בוגרי הלהקה, להקת הנחל שאני ביימתי. בדיוק, עם דנה ברגר, מומי לוי היה... שרון חזיז, ושי זורניצר, וזה היה מפגש מאוד מרגש, והוא החליט להפתיע אותם איתי, כמו שאני הייתי הבמאי. ופגשתי את מומי, נזכרתי שהוא בא אליי לאודישנים עם אמא שלו, להקה צבאית, והוא שקל 30 קילו יותר, המון. והוא שר מדהים. אמרתי לו, תשמע, אם אני אתן לך שיר רציני, לא משעשע וזה וזה, הקהל לא יאכל את זה עם המראה הזה, אתה יודע, וקומיקאי אתה לא. אז איפה זה נופל? אז... וזה היה נורא מה שעשיתי, כמובן, אבל העזתי, עוד כבר הייתי... אבל צריך גם, אני חושב שאתה אומר העזתי, כלומר פה... העזתי כיוון שאז לא היה לי גבולות בעניין הזה, הייתי אומר לאנשים, תרדי קצת, עשי טובה. כן, והוא הגיע לאודישן הבא, אחרי חודש או חודשיים, וירד איזה 15 קילו. בסוף אבל הבמה גם היא מאלצת אותך לומר את האמת. זה מוכרח להיות, זה מוכרח, אבל היום כל ה...
עם כל מה מותר ומה אסור, אז אתה צריך להיות מאוד מאוד זהיר, כיוון שפה ושם אין ספק שפגעתי בכל מיני אנשים, מבלי שאני רציתי, אבל אני רציתי טוב. במומי לא פגעתי, כיוון שהוא היה נורא מאושר, הוא התקבל ללהקה, וכן הוא שמר על זה, והוא נראה היום נפלא, ואין ספק שזה זיכרון שהתפוגג עם השנים. אבל אני זוכר שהם באים, ואתה רואה את הפוטנציאל, ואולי אתה רוצה להעיר, ואתה אומר, לא, הם צעירים, בוא נעבור הלאה. זה קשה. זה קשה. גם היום, בשנים האחרונות, כלומר, גם מרי לו, וגם אהבה ממבט ראשון, המחזמר משיריו של אריק איינשטיין, הם חבר'ה צעירים, אתה בטוח רואה את ההבדל בדורות. כלומר, זה מאוד מעניין אותי, הנקודת מבט שלך. לא. לא? לא, לא, לא. אתה, אותם בעיות. כן? אותם בעיות. במדידת בגדים, אז תמיד מחצית מהבנות בוכות בכי, הן שונות את עצמם, פה זה לא טוב לה, פה זה משמין אותה, פה זה מרזה אותה, פה זה מקצר אותה. שמע, זה לא פשוט. כי תמיד מרגיש לי שזה אצל... ובזמן העבודה, הקנאה עלה יש יותר, ועלה יש את השירים הטובים, ואת השירים ה... לי נתת את השירים הפחות טובים, ואתה צריך להיות מאוד זהיר, ומעבר לבימוי, אתה צריך להיות מין אבא, מין פסיכולוג, כן. שקצת מחבק, ואני אוהב לחבק מאוד, כמו שזה חשוב, כמו שהייתי שחקן המון שנים, וכשחקן לא חובקתי, מה שנקרא. התקופה הייתה שונה, במאי היה באותה תקופה, אלוהים. גיל 12, כתוב בעיניכם, נכון? זאת הייתה... למעשה 13, כתוב לכם, אבל ב-10 כבר, בגיל 10, עשיתי איזה ניסיון קולנועי, השעה 4-5, ואז קיבלתי קצת יחסי ציבור, ואז הופעתי בכל מיני תיאטראות לילדים, אבל במה מקצועית... הקאמרי, זה ב-1954, שהיה מלאו לקאמרי 10. וואו. של מסע חגיגה הייתה ב-55, אבל חזרות התחילו ב-54. אתה זוכר את זה? אתה זוכר? אני זוכר בפרטי פרטים. מה קורה שם בפעם הראשונה כשאתה עולה על הבמה? תראה, הייתה לי בעיה. אני הייתי מאוד חסר ביטחון, מאוד. אני לא יודע להגדיר את זה. ילד שהוא מאוד חסר ביטחון, והוא נורא מצד שני, הוא כן רוצה להיות על הבמה. זאת אומרת, והוא כן מבין שיש משהו שעובד. אתה יודע, אבל אני לא מדבר על כישרון. כיוון שהילד לא מודע על היכולות שלו. זה משהו באישיות? אבל הוא מודע. תראה, היה לי מזל שבחברתית הייתי אהוב. חברתית. תמיד הרגשתי טוב, אני לא יכול להגיד לך אהוב. כן, אבל הייתי הילד בכיתה שהבנות אהבו אותו, והמורים אהבו אותו, והייתי תלמיד היום, ותמיד סלחו לי, ותמיד קיבלו, ותמיד אחרתי, ותמיד לא הכנתי שיעורים, ותמיד הייתי על הגבול של 7, שזה היה המון, שקיבלתי ציון 7, שזה היה כמעט טוב. אז זה היה קסם אישי, קריזמה? היום אני מבין את זה, אז לא הבנתי, אבל ידעתי שבסדר. מה שלא הרגשתי בבית לא הרגשתי, לא היה טיפת חום. בבית, אני רוצה רק לספר בשורה, אמרתי לך, רק כדי מה שנקרא לספר את סיפור הרקע למעשה. כן, ההורים נפרדו כשנולדתי. כשנולדת? כן, משהו כזה מיד אחרי הלידה, או בוא נגיד, אין לי מושג. לא זוכרת, אמא שלי לא זוכרת אותם ביה בכלל. ואז כמובן אמא שלי לקחה אותי אליה הביתה, וההורים שלה כעסו על הגירושין, ואז נולדתי בתל אביב, היא גר בפתח תקווה, אבא שלי עבר בלתחיל לראות אותי, אבל כנראה היה ביניהם בעיות, הכניסו אותי לאיזה בית ילדים. בית ילדים כזה, עד שאבא שלי התחתן, הוא היה חכם, הוא לא מיד הכניס אותי לבית החדש, הוא... במשפט הוא זכה בי, מה שנקרא, אני לא יודע בדיוק מה היה עד היום, אבל זכיתי לאימא חדשה, אני זוכר את הטראומה שעד היום, אני זוכר שהוא הכריר, עד אז לא השתמשתי במילה אימא, בימי חיי. וואו. עד גיל 4.5, משהו כזה. בגלל הבוחר לקחתי על הידיים, וזאת אימא, תגיד אימא, שתי סירות לכי על הזה, הבנתי שאני צריך לקרוא לה אימא. לקרוא לה אימא. אבל הייתי בר מזל, היא הייתה אישה נהדרת. נהדרת, וזאת הייתה אימא. מעבר לזה,
במהלך השנים פגשתי את אמי הביולוגית. פגשתי אותה, אבל בדרך כלל בהפסקות אוכל בבית הספר, אבל זה היה פעם בחודשיים, גג, לעשר דקות, שאף אחד לא ידע. סיפרת סיפור אצל רוני קובן, התארחת אצל רוני המדהים כן, לפני נכון, שנה. נכון. סיפור בדיוק. שנשאר איתי, את הסיפור של הדובי. כן, שהיא הביאה לי, זה היה בפעם הראשונה שהיא הגיעה לגן, והיא הביאה לי דובי במתנה, והייתי נורא מבועל, כיוון שבבית הזהירו אותי, שאיזה דמות, איזה אישה תבקר אותי, ואני צריך להיזהר ממנה. והייתי נורא נורא מבועל מזה, והבנתי שזה לא טוב. זה היה חורף, הייתי מין מעיל כזה, כמו קפוצ'ון גדול, החזקתי את הדובי בפנים, כיוון שהיה גשם, וזה הגן היה מעבר לכביש, ועברתי את הכביש, וראיתי את אמי, את אמי החדשה, עומדת בחלון, מחכה שזה בסדר, שאני עובר את הכביש בסדר. והדובי איתך. עובד, וראיתי, אז היפלתי את הדובי לתוך השלולית, ודרכתי עליו, ונשאר כבוב. וכן, זה היה לא פשוט, כיוון שהמון שנים פחדתי מהם פחד מוות בסיפור שהם מבקשים ממני, אם מישהי ביקרה אותך, מישהו לא ביקרה אותך, עד שעזתי בגיל 13-14, אני חושב, שאני אלך לבקר, אני אלך לראות איפה, מי זאת המשפחה השנייה שלי, כיוון שהבנתי שיש אחים, יש אח ואחות, זאת אומרת, שאימא שלי ובעלה, אם היא ביולוגית ובעלה, התחתנה ועשו ילד וילדה, אז לקחתי מונית, נסעתי לראות אותם, והתחלתי בעצמי לנהל את החיים שלי, בלי שידעו, ואבא שלי עד יום אותו, לא ידע אף פעם שהיה לי איזשהו קשר איתה. כמה רגשי אשמה צפים? זה קורה באותם ימים שאתה חושב על, שיש מחשבות על אשמה, שיש מחשבות על איך עליך לנהוג, או איך אתה צריך לעשות? לא, אין לי רגשי אשמה. הייתי מאוד בסדר. אתה היית בסדר, כן, לא, ברור לי. אני הייתי בן לאימא שגידלה אותי, אימא טובה, אני קורא לה, הייתי, אני מאחל שלכל אימא תהיה בן כזה. וואו. והייתי בסדר גם עם אימא הביולוגית. ביקרתי אותה בשנים האחרונות, הייתי מצלצלה כל שבת. אבל זה מטבעי, אתה יודע, זה לא שייך לבן או זה. אני חושב שאני כזה אחד שאני, אני זוכר דברים, ואני גם, אני אומר, למה לחטט? חשבתי על כמה בתור במאי, יש שם התחושה של לארגן את הדברים, תחושת ביטחון, תחושת שליטה, תחושה בזה כן. שאתה נמצא ומספר את הסיפור, ואתה, אפילו כמו שעכשיו אמרת, בין כל השחקנים, להיות הפסיכולוג שלהם, להיות כן. ה... תראה, אני נורא אוהב תיאטרון, במקום היחידי שאני מרגיש בו בית, בית אמיתי, זה התיאטרון. זה הבמה, כן. זה מוזר. זה לא דווקא, אם אני נכנס לאולם התיאטרון, חושך, כל האולם ריק, אני מרגיש בבית. אני נכנס לאחור הקלעים, אני מרגיש בבית. ברור לי לגמרי שהתיאטרון היה איזה סוג של בריחה. כיוון שבבית, הם היו כנראה דור אחר. האמא שגידלה אותי, שהיא הייתה נפלאה, אבל היא הייתה סוג של חברה, אני לפעמים דאגתי לה יותר מה שהיא דאגה לי, אני מאוד אהבתי אותה, היה לנו דיאלוג נהדר כל החיים, היא הייתה תמיד חולת ז'ורנלי, מה שנקרא, מגזינים, אז היה תמיד בבית גם לאישה וגם קולנוע וגם כל המגזינים, ואני אהבתי נורא מגיל 10, הייתי מחטט בעיתונות הזאת, והייתי נהנה, והיא הייתה מדברת איתי ואומרת, יצאתי, מה דעתך על אליזבת טיילו? מה קרה לה? וזה היה דיאלוג כזה, דיאלוג שנוצר, והיא, אין ספק שהיא אהבה אותי מאוד. גם כשמה כן היא, נכון? טובה. טובה, הייתה אישה טובה. אבל הייתה יפה מאוד, ולדעתי גם חלמה על איזה שואו ביזנס שהיא הייתה צעירה, אבל החיים שלה היו מאוד לא קלים, התחתנה צעירה מאוד עם אבא שלי. ואני הייתי מין בבית, לדעתי הבן אדם היחידי שהיא יצרה איתו קשר, כיוון שאבא שלי היה איש מאוד סגור, גבר שמגיע לעבודה ולוקח את העיתון ולא מדבר, ומחכה לאוכל, והולך לישון מוקדם, יוצא למרפסת לעשן סיגריה. אתה יודע, התמונה הזאת,
אני לא מאמין שהיה איזשהו דיאלוג, דיאלוג חם ביניהם. אז במקום הזה הדיאל... אתה היית שם. אבל הדיאלוג היה אני, וכאילו אני עשיתי לה הרבה טוב, אבל גם לי עשתה הרבה טוב. זה נשמע ככה. הרגשתי טוב. ושיתפתי אותה בחלומות שלי, ברצונות שלי. והיא קיבלה את זה. זהו. זהו בערך. אתה מזכיר לי, אתה יודע, ירדן הרזי הייתה פה. כן. היא גם סיפרה על המגזינים שהיו שם בבית הוריה, שהייתה שוקעת. כן, כן. היא אומרת שהייתה מעריצה של כל עולם האצולה ובית המלוכה. היא מאוד מאוד אהבה לראות, לקרוא על בית המלוכה. אני יודע, עד היום. היא אוהבת לראות אם יש סדרה על בית המלוכה, היא מכורה לזה. לא, אני גיליתי שלא ידעתי מה זה תיאטרון, אני ביום שעליתי על במה באופן מקצועי, זה היה פעם ראשונה שראיתי תיאטרון. לא ראיתי עד אז תיאטרון, כמו שההורים לא לקחו אותי לראות תיאטרון. אבל בעיתונים האלה, אני זוכר שהיה עיתון קולנוע, לא עולם הקולנוע, קולנוע, ועל השער האחורי תמיד היה שחקן ישראלי, וזה היה תמיד שחקן תיאטרון. ואני זוכר את מסקין, צבוע באיפור שחור, כיוון שאותלו הוא כאו, מה שנקרא, ושער שלו עם כל הפנים על המסך, וזה ריגש אותי. מה ריגש אותי? לא ברור. אבל זה ריגש אותי. עוד שושי, כשאני, היא קיבלה איזה פרס בתחרות חובבים, זה נורא מוזר שאני זוכר את זה, כן, אני זוכר את זה. וכל מיני דברים כאלה, אתה יודע, אתה... וזה השפיע עליי נורא, ואז באמת בעיתון לאישה הייתה מודעה קטנה, כשהייתי בן 10, שמחפשים ילד לסרט ישראלי. וואו. ואז אני אמרתי, מה, אני אלך ואני אבקש מאמא שלי, מחפשים זה. גזרתי את זה ושמתי את זה בכיס, והיא מאוד אהבה לראות סרטים, ומדי פעם היא ידעה לוקחת אותי, שאבא שלי לא ידע. כן, זה היה בזבוז כסף, היא מאוד אהבה, היא הייתה רצה פעמיים בשבוע לקולנוע. לראות סרט. והוא אמר, שוב פעם את הולכת לקולנוע, שוב פעם את בזבוז כסף על שטויות, ותמיד זה היה קולנוע עם בית קפה אחרי זה. אז היא לקחה אותי, והיה סרט בקולנוע תמר, תמר זה ברחוב אלנבי למטה, ואני אפילו זוכר את הסרט, היום האדם השלישי. למה? מה הסרט? אין לי מושג, אבל אני זוכר את השם, וואו. כיוון שזה תאריך שמאוד... שם נשאר בי. ובסוף שיצאנו מהקולנוע, אמרתי לה, אמא תראי, יש פה מודעה, מחפשים ילד, ואני קראתי שמחפשים זה מ-6 עד 8. 10 מתוק. והיא לא הבינה מה אני רוצה, הייתי בן 10. אז היא אמרה לי, מה פתאום? כבר ראיתי סרטים, והבנתי שמה ששם יש, אני גם רוצה. אתה גם רוצה. ונשקפתי על המדרכה בבכי היסטרי, והיא נשברה. והיא לקחה אותי, העסק היה, היו אודישנים במערכת עיתון לאישה, שזה היה בתחנה המרכזית, וואו. בקומה שלישית, או שעד היום אני לא יודע אם זה כל הבניין היה המערכת הזאת, אבל זה היה קומה שלישית, וכל הקומות במדרגות היו תור של ילדים מאות. ואני זוכר עד היום, שראיתי ילד אחד למעלה, ואמרתי, הוא הנבלה שאיתו אני צריך להתחרות. וזה אומר לך שבכל זאת, בתוך כל החרדות והפחדים, היה איזשהו ביטחון, איזושהי מודעות שיש לי שאתה סיכוי. שאתה תגיע לשם, וידעת גם לזהות כבר אז. זיהיתי את מי שאני אתחרה, ואנחנו נשארנו שלושת האחרונים. מה אתה אומר? איתו ביחד. אני זוכר את זה עד היום, כיוון שבאולפן הרצליה, אולפן הרצליה היה האודישן האחרון, שלא היה עוד גג. באולפנים היה רק הבניין ה... ארבעה קירות, ואמרו כל ילד שהוא יהיה על המסך, שהוא יקום, ואכן עשו לנו מבחן קול, אם ארצי לא יודע, אני לא יודע. אני באמת, רגע, ואתה כתבת את התפקיד בסוף לסרט הזה? כן, בטח. זה הסרט, כן, וואו. כן, זה, ומזה כאילו בבית ספר גילו, והחליטו לתת לי תפקידים, הנה פינוקיו תהיה, וזה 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 וזה. מה זה עשה לך לביטחון? לביטחון שהרגשתי בבית ספר, כמו שידעתי שאני תלמיד חורבן, ואני לא קולט מה שמדברים אליי, היום אני מבין שאולי שם הייתה בעיה. אני חושב שאולי לא היה לך מקום אפילו, כאילו זה לא היה ממרד, יכול להיות שלא היה פנאי לזה בראש. זה לא היה מרד. כן.
לא מרוק, חוסר אפשרות להתרכז, משהו, הייתה בעיה, אין ספק, גם היו כל הסיבות שיהיו בעיות, ובכל זאת, עם כל הבעיות, הייתי ילד מאוד חברתי, אבל כל זה התחיל רק אחרי הסרט, כיוון שעד הסרט, הייתי בבית ספר, 4 שנים, גרץ זה היה, והמורים מאוד דאגו, לא שיתפתי, לא הייתי חלק מהכיתה, היו אומרים לי, תעלה לגג ותצייר, והייתי מצייר לבד, כיוון שלא תפקדתי, ואז החליטו להשאיר אותי כיתה, בכיתה ד', אבל המורים החליטו שלא טוב שאני אשאר בבית ספר, שאני אעבור לבית ספר אחר, ואז אני לא ארגיש בה... את הפער. את הדבר הזה כן. שאני... כיוון שהבינו שיש שם איזה אובר רגישות, והעבירו אותי לבית ספר אחר, ושם התחיל הסיפור, שם התחיל הכל. איזה חזק זה, זה בעצם, אתה אומר פה משהו, אני חושב על כל כך הרבה ילדים, שלפעמים הם במסגרות חברתיות, ולא מצליחים לראות אותם עד הסוף, ולא הם מצליחים... הם צריכים לקבל חיבוק, חיבוק מאיזשהו מקום, המקצוע הזה, הבמה, נתנה לי את החיבוק הכי את חזק, החיבוק. ועד היום אני זוכר לה, אף על פי שזה החיבוק בעייתי מאוד, תמיד אני אומר, אהבתי את הבמה הטירוף, אבל לא תמיד החזירה לי אהבה, אתה יודע. באיזה מובן? לא במובן, כשחקן סבלתי מאוד, וגם כבמאי, אתה יודע, אני כבמאי, זה לא הייתי מסוג הבמאים ש... פתאום איזה תיאטרון אופרטורי אומר להם, השנה תעשה את זה, את זה, בשנה הבא תעשה אצלנו, הקאמרי מתקשר זה, הבימה חותם איתך לעוד שנתיים. לא, לא, אני נלחמתי כל חיי בשוק הפרטי, ובשוק זה... הפרטי ניצחתי. בשוק הפרטי הייתי מביא קהל. זה כן. כן, אני חושב שיש כל כך הרבה בימאים, אבל צדי צרפתי יש רק אחד. איזה חמוד, הגזמת, הגזמת. אבל באמת אני אומר את זה, תראה, עוד פעם, בסוף, תראה. לא, זה סתם. אני באמת חושב שבסוף, ברור לי, כלומר, המקום, גם קראתי הרבה רעיונות שלך, שדיברת על הרפרטוארי אל מול ה... כן. אבל בסוף, אתה יודע, אני חושב על קזבלן של עמוס, תמם, בקאמרי. הייתה הצגה נהדרת. אבל תראה, הנה. נגעת בנקודה. ובוסטן ספרדי. אבל נגעת בנקודה. הקאמרי, שזה, הייתי שם, עכשיו יש החגיגות ה-80 של הקאמרי, ה-80. ואמרתי שבחגיגות ה-10, זה היה בכתוב מנחם בן נחמני, פתחו את האולם, וזה היה 10 שנים לתיאטרון, בחגיגות בן יורו, ישב ביציע, וזה אמרו לי, גש ותיתן לו פרחים. סתם ילד אנונימי, הוא לא ידע מי אני, היה לי שיר אחד, ולדעתי הוא לא זכר כלום. וזה מדהים אותי, כאילו אני לא יודע אם בכלל ישנם, יש עוד איזשהו יצור שהוא חי את ה-1955 והיום, שעדיין בסביבות הקאמרי, אבל הקאמרי לא נתן לי כשחקן, קיבלתי מדי פעם, ובגלל זה עזבתי, וכבמאי, הקאמרי לא ראה אותי. ופתאום במקרה היה קזבלן, ואז היה עומר ניצן ונועם, נתנו לי 4 מחזות זמר אחד אחרי השני. שורת המקהלה. את קזבלן, סיפור הפרברים, מצחיקונת ושורת המקהלה. 4. ועומרי לצערי נפטר, וגם נועם... זכור לברכה, גם כן. נועם גם כבר... מה שקרה, סיים את חייו בתיאטרון הקאמרי, את החייו המקצועיים בתיאטרון הקאמרי, וזה בעיה, אתה צריך מישהו שיתמוך בך, התיאטרון לא תמך בי. וכשזה קורה... לא תמך בי, אז בוסטן קיבלתי בהבימה מהגמון, שהוא זה שפתח לי את הדלת לבימוי, אבל אחרי זה, הוא נתן לי את בוסטן, ו3-4 שנים, לא קיבלתי כלום. ואני זוכר כשהוא העלה את מרילו, אמרתי, למה שהוא לא ייתן לי את מרילו? הוא לא נתן לי את מרילו, והוא נתן לי איזה מין דבר שקראו לו נאסר הדין, שזה לא היה מחזה, וניסו לכתוב את המחזה מחדש, זה היה איזה קשקוש נוראי, שברגע שזה עלה רציתי לקבור את עצמי באדמה, וזה היה נורא. אבל יותר מזה לא קיבלתי. קיבלתי אחרי זה דברים שהם... אבל... אתה אומר, יש משהו מבחוץ שנראה משהו אחד, ובסוף... בסוף. אני נאבק. כמה ברגעים האלו... אני סרדן. כמה ברגעים האלו צדי המקום הזה של לרצות לקבל חיבוק, השייכות, כמה זה מתעורר, או שההפך, דווקא אתה אומר, שרדתי כל כך הרבה... קודם כל,
אתה יושב מולי, אתה לא רואה בן אדם חלש. אני רואה בן אדם... לא, אני בן אדם חזק. מאוד. וברור לי לגמרי שגם מילד, כילד הייתי מאוד חזק. לא הייתי ילד מסכן, לא הייתי ילד... היו לי המון המון בעיות עם עצמי, ויש בעיות גם היום, אבל זה חלק מה... זה חלק מהמסע הזה. המסע הזה שקוראים לו חיים. הפרטי, הוא, של כל אחד לא ואחד. לא, של כל אחד. המסע הוא לא קל. הוא לא קל. ותשתדל ליהנות ממה שאפשר, ו... ומסביב, כמובן שהוא קשה, אבל בוא נגיד, לי אסור להתלונן. לגמרי. כשאתה מדבר על אהבה, אני הולך איתך רגע לכוכב נולד. כן. כשאתה נחתת שם בתור שופט... אתה יודע בן כמה הייתי כבר? הייתי ממש עם רגל אחת בקבר, ככה אני אומר. הייתי בן 63. קודם כל, שתחיה 60... חיים ארוכים וטובים, לא צדי. התחלתי בן 63... קריירה בטלוויזיה. שזה מדהים. אתה מבין שזה... חששת? מאוד, כמו שאני... שתמירה ויואב וצביקה... כן, תמירה הציע לי את זה, אבל יואב היה הבמה, יואב עשה לי מאצ'ינג, ומאצ'ינג זה, אתה יודע, כל מיני, מה שקרה אודישנים, הם עושים חיבר עד שהוא החליט מי השופטים, והכרתי אותו, אבל לא האמנתי בכלל שאני אקבל את זה, כיוון שא', אני לא יכול לראות את עצמי מצלמה, אני נכנס ללחץ. ברגע שיש מצלמה, אני כבר בלחץ. גם ברגע הזה שאני יושב שיש מצלמה, זה, אני כבר לא, כבר משהו לא... הדבר הזה של לאהוב את עצמי, זה היה דבר שלא, לא, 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 לא הצלחתי בחיים. עד היום? למדתי, הטלוויזיה לימדה אותי לקבל את זה. אבל רק אחרי שנתיים, שלוש, שראיתי את עצמי, אמרתי, בסדר, זה מה יש לקבל. אבל, ולא ברור מה אני ראיתי, מה אני רואה עד היום. עד היום אני רואה משהו, כנראה זה מין, כל מיני סריטות שנשארו מילדות, מכל מיני דברים כאלה. כי אתה יודע מה מדהים, גם אתה יודע את זה בתור במאי, שמעתי אותך פעם גם מספר על עמוס תמם, כשפגשת אותו לקזבלן, הוא הפיל אותך, משהו... בשנייה. ואני חושב על זה שברגע שאתה שם שופט, וגם היית השופט האולטימטיבי בכוכב לאורך שנים, כלומר, היית תשע עונות, זה המון. זה, תראה, גם... זה לא נורא, כיוון שיש היום, החבר'ה הצעירים נמצאים גם המון עונות, זה... אבל אני חושב אפילו על המעבר, עוד רגע ניגע גם בזמר במסכה, ששם בכלל, אני חושב שזה אושר אילאי, לראות אותך ולהיזכר, כל אחד נזכר במקומות ה... המשוחרים שבו, על לנחש את האומנים, אבל אני רגע חוזר לזה שבסוף כשאתה נמצא שם, ומדבר את עצמך, ונהנה, רואים, תמיד ראיתי אותך בשירים רוקד, ו... שאני מאוד אוהב מוזיקה, ברור, אוהב את זה. ואתה אוהב גם אנשים. אוהב אומנים, מאוד מאוד. נכון. מאוד, דואג להם. ואני חש חוש... אותם. הבחנת נגיד בחוזקות שלך, עצמך באישיות שלך, כשראית את עצמך על המסך פה ושם? או כשקיבלת תגובות, למדת על עצמך? לא. לא, לא, לא. כי אולי לא התעסקת בזה יותר מדי. תראה, הדיאלוג שלי עם עצמי הוא לא פשוט. ואני נורא פוחד תמיד. חשיפה זה דבר לא קל לי. לא משנה שאתה תגיד, אתה חשוף כל החיים. אני חשוף. אני מאמין לך. אני חשוף נורא. ונחשפתי בגלל שידעתי שאין ברירה. אין ברירה. אבל אני יודע כמה זה קשה לי. מצד שני, אתה יודע, אני שייך לדור שהבין שצריך לעשות את זה, וצריך להתמודד. השנה הראשונה של כוכב הייתה לא פשוטה, כיוון שאלף, אמרתי, אני זוכר שאמרתי לתמירה, אני לא כך יודע לדבר. כיוון שאז עבדתי המון בטלוויזיה מאחורי הקלעים, בתכוניות כמו שעה טובה, סיבה למסיבה, ותמיד הייתי יושב בצד, בזמן השידור החי, והייתי רואה איך שמתראיינים, וכולם התראיינו בשפה גבוהה, עברית, ואמרתי, אני לא יודע לדבר בשפה כזו, אני לא יודע להתנסח כך, אני לעולם לא יודע. ופתאום אני מקבל את הדבר הזה, וצריך לדבר. ואז ראיתי שאין לי ברירה, אני פשוט צריך לדבר כמו שאני מדבר. וזה הניצחון. לא, והבנתי שזה בסדר. שזה בסדר, שזה מתקבל, אבל זה לקח זמן. לקח זמן. איך בזמר במסכה?
איך לך שום? תראה, סיימנו כבר לצלם עוד עונה. עוד עונה. כן. אבל הנה החרדות עוד פעם. מי יודע איך העונה הזאת עברה? הרי לא ראיתי את זה, אני לא יודע. אז אני שוב פעם חושש, אני אומר לטוב, העונה הזאת בהתחלה נהיה קטסטרופה. ואני גם נורא מבוגר בין כל הצעירים האלה, בין סטטיק ובין האורחים הצעירים, שזה פה כל מיני, כל מיני זמרות ודוגמניות צעירות. אתה יודע, אז, אתה, אז קצת, זה קצת מלחיץ אותי, אבל די, אני לא אוהב להיכנס לזה. אתה יודע, יש משהו כל כך יפה, אתה מדבר ואני אומר, איזו צניעות, אתה יודע, אני מדבר רגע, אתה יודע, יוצא לי לראות, אני מת על זמר במסכה. כן. גם, אתה יודע, שנת הקורונה, העונה הראשונה, אתה יודע, היית הקרן אור בהרבה בתים בישראל, אני בטוח שאתה גם יודע את זה. כן, לא ידעתי, אני קלטתי לדברים. הריקודים, והיה משהו שובבי כאילו של ילד, אתה יודע, כשדיברת עכשיו על הילד, כן. יכולתי ממש, אתה מנהל שיח עם הילד הפנימי הזה, עם צדקו הפנימי? כן. כן? כן, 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 כן. אני גם בשנים, בזמן האחרון, לא בשנים האחרונות, אני דווקא, אני תופך לו על הגב, אני אומר לו, היית בסדר. היית בסדר. אני חושב שהוא היה חזק, לא, בסדר. זה מרגש אותי לשמוע את זה. כן, כן, כן. אני מסתכל עליו מהצד, הרבה פעמים, ואומר, איזה אור, הלכתי לאודישן. אז הרבה סיפור קטן. בכתוב ביניכם, איבדתי את הכל. לא איבדתי, התחלף לי הכל. ואז יוסף מילוא הבמה אמר, אתה לא יכול להמשיך. ובכי, נוי, והוא אמר לי, אתה יודע שאני עושה הצגה, נפשוט במסצ'ואן, אני מתחיל חזרות, יש לי איזה תפקידון שם, תגיע, ויהיה בסדר, אתה תקבל את זה. הלימודים, שתיים, אני מסיים את הלימודים, על האופניים אני נוסע על נחמני, ואני עומד על הגדר, שהשחקנים יצאו מהחזרה, והבמה יצא, ואז אני אגש לה, ואחרת איך? גם אין לי מי לדבר. אין לי מי לדבר. ואני מחכה יום, יומיים, שלושה, שבועיים. שככה כל יום. כל יום אני הולך ויושב ומחכה. העקשנות, העקשנות שלי, לגבי הכל, זה מלווה אותי כל החיים. זה אפילו מעצבן אותי בינינו. כן, בשביל מה? אני שואל את עצמי המון פעמים. אתה יכול להבין אבל למה? הטוטליות הזו? כן, אבל היא מעצבנת אותי. גם עכשיו שאני מדבר, אני אפילו מתעצבן על זה. כן, את יודע, אפשר היה לעשות את החיים יותר נוחים, לא מוכרחים. אז חיכיתי וחיכיתי עד שהייתי מנקה, שהוא אמר לי, זה בכלל מהצד השני. נכנסים ותלב מדרגות, עליתי. הייתי ילד בן 14, אתה יודע משהו כזה. איזה אומץ, דפקתי בדלת של החזרות, ומנהל הצגה מת כזק פתח את הדלת, ואמר, מה אתה עושה פה? אמרתי, פפו, פפו החבר שלי, יוסף מילוא, זה היה פפו קראו לו, אמר שאני אבוא שיש לו תפקיד. הוא ראה אותי, הוא ישר יצא, הוא לקח את זה לי, הוא אמר, אינגלה, כבר נתתי את התפקיד לשושק שני, אתה לא היית. ושוב פעם בכי, ואז הוא אמר, אבל לא נורא, אני אמצא לך משהו קטן, בלי טקסט, אבל אחרי ששושיק תעזוב, היא תעבור להצגה אחרת, אתה תצחק את זה. שושיק תשחק הילד. והקשנות, עד ששושיק עזבה עליו, הוא 50. תפקידון קטן, ערב ערב נוסעים, 180 הצגות, שחקנים לא מדברים איתך, אתה ילד, אין ראש לילד הזה, מושיבים אותך במונית, בין הנהג ובין השחקנית, זה לא לבזבז עוד מקום. כן. אתה רזה וקטן. דחוס. אתה בודד, אין לך עם מי לדבר, אתה נוסע, שעתיים אתה לא מדבר עם אף אחד, בהצגה אתה לא מדבר עם אף אחד, ואתה בכל זאת מתעקש. רק להמשיך, בשביל לעשות. להמשיך, להמשיך, להמשיך. והמשכתי, אז עברתי מהצגה להצגה בתיאטרון, וגדלתי בתוך התיאטרון. אבל זה לא, זה לא שקיבלתי את הדבר, ווואו, זה לא היה וואו, זה מין עבודה קשה, אתה יודע, עבודה ברור. קשה להישאר, ללמוד, כמו שלא למדתי כלום, אני בשישית כבר הייתי אאוט. וואו.
וכלום, אני הכל בשתי הידיים. היום כשאתה מקבל את כל ה... אתה מקבל גלי אהבה ברחוב. כן, כן. איך אתה עם זה? קודם כל זה מחמם, זה עושה לך טוב, וזה כיף. ואני לא כך מבין את זה, כמו שהמון פעמים קוראים לי צדי, צדי, ואני, כל פעם זה יראה לי שזה מישהו אחר. אני לא, תראה. גם מכל הגילאים, נכון צדי? מה? בכל הגילאים. גם ילדות בנות 10, וגם אנשים בגילי, וגם חבר'ה צעירים, כל הגילאים. אבל אני לא מפנים את זה, אני כאילו זה לא, כאילו זה לא אני. ואני חושב, ואני שואל את עצמי, למה? למה אני לא יודע ליהנות מזה ממש? כיוון שאם זה היה כשהייתי צעיר, אז בטח הייתי מאבד את הראש, והייתי באמת מאמין שאני משהו, וזה היה אחרת. וזה היה לוקח אותך אחרת. אחרת. ואתה בגיל מבוגר, אתה מבין שזה... זה כלום, זה רגעי, אתה יודע שזה יכול להיעלם בשנייה, ואני נורא זהיר מטבעי, אז אני לא נותן לעצמי, אני לא מרשה לעצמי גם מזה ליהנות. אני נהנה, אבל כל הזמן תמיד עם איזה נורה אדומה שאומרת, תיזהר צדי, מחר אף אחד לא ידע מי אתה. יכול להיות, אבל שזה גם, זה גם המקום שבו אתה שומע, בדיוק, שזה שומר עליך. זה שמר עליי מאוד, זה שמר עליי. כי אחרת אנחנו גם יודעים, אתה יודע יותר טוב ממני, אני בהתבוננות מהצד, שיש הרבה אומנים שגם בשלב מסוים הפכו להיות, התעשרו, התבשמו בכוחם ובהצלחתם, והפכו להיות פסדה של עצמם. נכון. אז האותנטיות משם והלאה. נכון. כלומר, גם היום כשאתה מביים, זו עבודה קשה לכל דבר. מאוד, מאוד. זה אודישנים. מאוד, מאוד. וזה לפגוש מלא חבר'ה. כן, וזה, ולהתמקח עם המפיקים. לא נותנים לך, כן נותנים לך, למה, מה, כותבים, יוצרים, מוזיקה, זה לא פשוט. לא פשוט. אבל בסדר, זה החיים שלי ואת זה אני אוהב. אבל השאר, אני בינתיים, אני עם הרגליים לאדמה, אני יודע, זה עבודה, זאת פרנסה, זאת עבודה שלי, זה מקצוע לכל דבר, שאני אוהב אותו, mm-hmm. ואני מדגיש עוד פעם, אני אוהב אותו, זה גם מעבר למקצוע, זה החיים שלי, זה בעצם... מסביב לזה אין כלום, כאילו זה הדבר שהכי משמעותי. כן. זה הכי משמעותי. מה, אם אתה מסתכל, ושוב, עד 120, יום אחד לא פחות, ואפילו יותר אני רוצה לאחל לך, באמת. אני חושב שאתה עושה כל כך הרבה דברים, גם על הבמה וגם בטלוויזיה, שאתה יודע, שרק נרוויח ממך עוד. הלוואי. יש משהו שהיית עושה אחרת היום, אם אתה מסתכל על שנותיך? תראה, אני, לאט לאט אני מבין שכל הדברים שעשיתי ולא רציתי לעשות, לימדו אותי. יש לי המון ביטחון, mm-hmm. כאילו, יש לי המון כלים, כאילו רכשתי המון כלים, וזה עזר לי. אבל היו כל כך הרבה כאבי לב, שכל פעם אני אומר את זה בשביל מה? אתה מדבר, מדבר על מערכות יחסים? או... לא, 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 לא. במקצוע. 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 מאוד קשה. זה אוקיינוס שאתה על גל גבוה, ואכן אתה יורד כמעט למערבולת עמוקה מאוד, ואתה צריך להתרומם הלאה, ואתה צריך לדעת שזה, אתה צריך לעשות משהו, לא לוותר, לצוף למעלה, אתה יודע. זה... למעלה ולמטה, למעלה ולמטה, ואתה צריך לשרוד את זה. וכל פעם שואל את זה, זה באמת שווה את זה? כיוון שהיו הרבה כאבי לב. בשורה התחתונה, אני שמח על כל מה שעשיתי. Mm-hmm. אני לא... ששאלת אותי שאלה הזאת, אני לא הייתי רוצה לרגע לחשוב שאני מצטער שעשיתי את זה. אתה יודע, תמיד אני מדבר עם אנשים שהייתי בין... 32, 3 אחרי זה, ולא הייתה פעם, פתאום הציעו לי לביים את מלכות היופי. ואת יודע, זה לא כבוד גדול לביים מלכות היופי, זה יומיים, וזאת חלטורה, אתה מקבל קצת כסף, שאתה mm-hmm. כל הזמן זקוק. אבל זה מכה. זה מכה, זה לא שחקניות, וזה כן, רק דניות. זה לא משהו שהוא... ואתה צריך, אתה צריך לנהל את מה הן עולות על הבמה, ואיך הן עולות על הבמה, ומה הן לובשות על הבמה, ואיך הבמה תראה, ואיזה מוזיקה. וזה בזבוז אנרגיה, ועשיתי את זה המון שנים, וכאילו התביישתי בזה,
אבל התביישתי גם בפסטיבל הילדים, באותה מידה, כיוון שהאומנים להגו לזה בשנים הראשונות, מאוד, מאוד להגו לזה, והתייחסו לזה כמו לחלטורה של חנוכה קטנה. איך זה מדהים, איך כל כללי המשחק השתנו. משתנים, בוודאי. ביימתי המון אירועים, את פרס התיאטרון הראשון, את פרס אשכולות, את פרסי הקולנוע, את כל פרס שהיה במדינה, אני עשיתי אותו בין הראשון כמה שנים, ותמיד זה קצת לא נעים, כיוון שאתה מתמקח עם אנשים, ומשהו, ואף אחד לא מעריך את זה, ואף אחד לא מעריך את זה נראה. אבל אני, ביני לביני, תמיד, כל דבר שעשיתי, עשיתי כאילו אני עושה איזה הצגת שייקספיר על הברודווי. שזה מדהים בעיניי. מדהים. זאת אומרת... חדוות היצירה הייתה שלך. בעשייה לא סבלתי. לא סבלת. אבל הדימוי תמיד עשה לי לא נוח, אבל הייתי תמיד מנסה להתעלם מזה, והייתי אומר, די, אל תחשוב על זה, תהנה. וגם היום שכותרים כתרים לראשך, ואתה מקבל ביקורות, אין לך מקום שבו אתה אומר... לא, אבל אתה לא יכול להתייחס לזה ברצינות. לא, לא, מה זה? מה זה, זה? אז מה אז? איזה עיתון כתב או זה? זה לא. כן. הדבר היחידי שמשמח אותי, אם אני ממשיך לעבוד, והשאר, הכל, ברגע שאתה איננו, זה הכל מתפוגג ביומיים. אף אחד לא יודע מי אתה אחרי זה, וכלום. אתמול בדיוק דיברתי עם חברים על שייקי אופיר, והסתכלתי בגוגל, והבן אדם נפטר בן 58. וואו. 58. אמרתי, איזה מזל שמישהו יתעקש שיהיה פרס הקולנוע. פרסי אופיר, כן, פרסי הקולנוע. פרסי אופיר, שזה על שמו, שאני מקווה שיש כאלה ששואלים מה זה פרסי אופיר, ואומרים לזה שייקי אופיר, ויש סרט אחד, השוטר הזולאי. שזה נשאר. על מעבר לזה, הוא בסוף חייו, בסוף חייו, העשר השנים האחרונות, היה רע, היה ממש רע. אז אתה מבין, אתה מציאותי, אתה לא יכול, אין כל הקשקוש של כל מה שמסביב למקצוע הזה, הכל קשקוש. אני מסכים איתך. אמרת, עם זה, אני רוצה לסיים עם משפט שאמרת גם, אני חושב, לרוני קובן, שהרבה פעמים לפני שאתה הולך לישון, או בדיאלוג שלך, אני אומר לציצדי טוב לך. זה מדהים. אבל אני עושה את זה עד היום. ממש מהדהד לעצמך. כן, כן, כיוון שזה טוב, באמת טוב. הנה, אני הולך לישון, ואני מבין מה שראיתי טלוויזיה, והתרגשתי, ועניין, ודיברתי עם חברים, ואני בסדר. אני בסדר. צדי, איזה זכות. איזה זכות הייתה לי שאתה פה. תודה רבה. אני אוהב אותך אהבה גדולה, ואני מאחל לך המון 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 שנים. תודה רבה. ואני חושב שמי שיקשיב לפרק הזה, אתה מבין נקודת זווית של באמת יכולת, שאתה מסכם את זה במשפט, צדי טוב לך. אמן, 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 ויהיו ימים טובים יותר על כולנו, אמן. תודה רבה שבאת. נקווה, נקווה. רק טוב, צדי. רק בריאות. אמן. Thank you.